האיבר החשוב ביותר בגופנו הוא הלב שלנו. הוא הכוח שלנו והמניע שלנו לפעולה. מה קורה כאשר הוא לא מתפקד כראוי? כמה פעמים יצא לנו לראות או לשמוע על אירוע לבבי? אם להגיד את האמת, די הרבה פעמים. אירועים לבבים זו אחת התופעות השכיחות ביותר. מה שמציל את אותם אנשים ברגעים הקריטיים האלה זה קוצב לב משולב דפיברילטור שנמצא בגופם. תפקידו של הדפיברילטור הוא לתת פולס חשמלי ולהתחיל את הלב. אך למרות כל ההצלחה שלו, עדיין יש לו מנגנון קשר עיקרי. בתקופת עבודתו של הקוצב לב, ההתנגדות הפנימית שלו עולה, ואורך חיי הסוללה מתקצר. במחקר שלנו פיתחנו שכבת הגנה, ובכך מנענו את העלת ההתנגדות הפנימית, ואנחנו מאפשרות להאריך את אורך חיי הסוללה של קוצב לב משולב דפיברילטור. התגלית המרכזית היא שהסוללה עבדה במצבה האידיאלי. אך מעבר לכך, אנחנו מעניקות למושתלים חיים רגועים יותר, מלאים בשלווה ואהבה. תודה רבה.